אתם כבר זכיתם בפרס ישראל. אתם יודעים איך זה, אתם מכירים את התחושה הזאת ביום שבו מודיעים לך על הזכייה. על אחת כמה וכמה כשמדובר במישהו שבמשך שנים הרגיש מנודה ומוחם. איך אמרת שקוראים לך? מה שלך הוא אדם דגול. החוק יראה משמעותי ביותר בדורנו. איך זה באמת שבמשפחה אחת יש שני אנשים שעוסקים בתחום שהוא כל כך צער? אבא שלך הולך עם האמת שלו עד הסוף, מוכן לשלם מחיר. אוריאל מצטיין במה שעוסק. אבל לא הייתי קורא למלאכה שבה הוא עוסק חקר התלמוד. עובדות חרסים כל החיים בלי שום מסקנה שמעניינת מישהו. זה מדע. אין בינו ובין האמת המדעית ולא כלום. זה אמנות. זה כלי ריק. אף בן לא אמור לשמוע על אבא שלו את מה שאני יכול לחשוף כאן בפניך. איזה בלגן. אני מושג מזה איש הזה. הוא אבא שלי. יש דברים יותר חשובים מהאמת. כמו מה? משפחה? אני אשמח אם תוכל לתת לי רק ברמת ראשי פרקים את סיפור החיים שלך. למה הכוונה בראשי פרקים?